בהמשך נאזין לתוכנית על הקהילה היהודית ברומניה. מחיי הקהילה היהודית ברומניה שרת המשפחה, העבודה והרווחה של מדינת בוואריה, אולריקה שרף, ביקרה בפדרציה של הקהילות היהודיות ברומניה. זה היה תענוג לקבל את ביקורה של שרת שרף, אמר אובידיו בנסקו, סגן נשיא הפדרציה. בדיונים השתתף גם אובידיו גנץ, סגן הפורום הדמוקרטי של הגרמנים מרומניה. הדיונים עסקו במצב הבינלאומי הנוכחי, בפרויקטים הלאומיים שבוצעו על ידי הפדרציה, עליית יד האנטישמיות, פיתוח החיים היהודיים ברומניה, שיקום המורשת היהודית וכן הפעילות החברתית והרפואית של הקהילה כחלק מתוכנית סיוע לניצולי השואה, נמסר מטעם הפדרציה. לפני שנה השיק המכון הלאומי לחקר השואה ברומניה אלי ויזל את ספר האודיו הראשון "יומן מגטו". זה קרה בהקשר מיוחד, יום הולדותה של גברת מרים ברקוביץ', מחברת היומן. אנו שמחים לקבל היום את ההזדמנות למסור לגברת ברקוביץ' את מחשבותינו הטובות ולהודות לה על ידידותה, נמסר מהמכון. את היומן שכתבה מרים ברקוביץ' ביולי 1942 במהלך גירושה לטרנסניסטריה, ניתן להאזין בפלטפורמת audiotribe.ro. ביולי 1942, כמעט שנה לאחר שגורשה מקמפולנג מולדובנסק עם משפחתה, החלה מרים ברקוביץ' לנהל יומן. יותר מ-80 שנים אחרי אותו רגע, אנו יכולים לא רק לקרוא את מחשבותיה שכתבה ביומן, בטרנסניסטריה, אלא גם להאזין להן. הוסיף המקור המצוטט. נוסף המוזיאון הלאומי לתולדות היהודים והשואה ברומניה ירקס חפצים, מסמכים המייצגים את ההיסטוריה האישית או של הקהילות היהודיות. מסר המכון הלאומי לחקר השואה ברומניה אלי ויזל, האחראי על ארגון תיאום והקמת המוזיאון העתידי. מרקלין ברטסקו שביקר במכון תרם במהלך פגישה עם מנהל הכללי של המכון אלכסנדר פלוריאן מסמכים חשובים, נמסר מטעם המקור המצוטט. אוסף המוזיאון יכלול מסמכים מקוריים והעתקים הקשורים לנוכחות יהודים ברומניה, השתתפותם באירועים היסטוריים השונים, לרבות לאחר מלחמת העולם השנייה. תצלומים, סרטי ארכיון, מצגות תלת ממדיות וחפצים רב ממדיים אך גם חפצים רלוונטיים אחרים יוצגו במוזיאון. <ע> <ע> הפדרציה של הקהילות היהודיות ברומניה ו-JDC ועדת ההפצה היהודית-רמאריקאית ארגנה ב-15 בספטמבר בבוקרסט וב-12 ערים נוספות ברומניה את תוכנית אשת חיל נשים אמיצות המוקדשת לנשים ולצעירות. התוכנית כללה דיונים על תפקידן של נשים ביהדות, נשים יהודיות מפורסמות אך גם ריקודים ומוזיקה, ביקורים באתרים שונים, סדנאות קוסמטיקה ורוקחות. במהלך חודש אוגוסט ערך מקסימיליה מרקו כץ, סגן נשיאה האגודה הציונית ברומניה, סרה ביקור עבודה חדש במחנה ההשמדה ראשוויזט בירקנאו. הביקור הוא חלק מסדר היום להכנה ולקידום פרויקט צעדות הזיכרון מסעות חינוך והנצחה לזכר קורבנות השואה ברומניה פרויקט המוקדש למוסדות חינוך וציבור ברומניה כץ הקדיש ביקור זה לזכרו של טיבר יורות, יהיה זכרו ברוך, שהיה נשיא האגדי של קהילת יהודי ברשוב, נשיא התאחדות הציונית הרומנית, ויזם המרכזי של הפרויקט צעדות הזיכרון. התארדות הציונית של רומניה סרי זירה זרה חמורה על פרסום מטעם הקבוצה סולידריות רומניה-פלסטין. קבוצה זו, המאגדת פעילים התומכים בטרור הפלסטיני, מתחה ביקורת חריפה בהודעה ציבורית על ביקורו האחרון של ראש ממשלת רומניה מרצ'ל צ'ולקו בישראל. תומכי הטרור הפלסטיני דרשו התנצלות פומבית או התפטרותו של ראש הממשלה. האגודה הציונית הרומנית הגיבה והגדירה את דרישתה של הקבוצה סולידריות רומניה-פלסטין כעזות מצח. סולידריות רומניה-פלסטין, קבוצה קטנה אך מאוד רועשת ותוקפנית, תומכת בטרור, החליטה שכל הרומנים הם פחות או יותר פלסטינים. תומכי טרור שמפיצים ללא הפרעה את הסיסמה שחררו את פלסטין הקוראת להשמדת מדינת ישראל דורשת את התפטרותו של ראש הממשלה צ'ולקו לאחר ביקורו בישראל. זה ללא ספק מבחן של השלטונות הרומניים שעד עכשיו חשבו שעדיף להתעלם מהם. הבעיה היחידה היא שתומכי הטרור הפלסטיני שמקדמים את האג'נדה של ארגוני הטרור ברומניה אוזרים אומץ. ונעשים מתריסים וקולניים יותר ויותר, נמסר מטעם הסרע. לפעילותם אין כל קשר לזכות להבעת דעות חופשית, אלא לקידום תיאוריות אנטישמיות בדמות אנטי-ציונות בקרב הנאיבים, הבורים והאנטישמים, כפי שראינו שקרה במקרה של כמה מחברי הפרלמנט ששואפים להפוך למנהיגים העתידיים של האומה הזו. ומה שאנו חלק ממנה נמסר מטעמה האגודה הציונית של רומניה. הקהילה היהודית, סאטו מערה שבצפון מערב רומניה מזמינה ב-22 בספטמבר את הקהל לקונצרט יוצא דופן. האירוע שלום סאטו מערה התקיים בבית הכנסת הגדול בסאטו מערה. האירוע מתקיים בשיתוף מרכז התרבות GM זמפירסקו. האורח המיוחד הוא דוקטור גגלינוגרדי, החזן הראשי של בית הכנסת פרנקל מבודפסט, סולם מפורסם שהופיע באולמות קונצרטים מפורסמים בעולם. אורחים נוספים הם המצו סופרן דוקטור אגנס סנאקון, לצד זמר האופרה בלה שפלגי והפסנתרנית נלי טצטר. במתחם החינוך לאודר-אהוד נפתחה שנת הלימודים החדשה באווירה מלאת רגש ושמחה. בטקס השתתף גם שגיא ישראל ברומניה ליאור בן דור. תלמידי בית הספר היסודי והתיכון פתחו את היום בהמנון רומניה, המנון ישראל והמנון בית הספר. מקהלת בית הספר מילתה את החצר באנרגיות ובשמחה רבה. התלמידים שרו והשמיעו איחולים ברומנית ובעברית. אנו מודים למורה רודיקה גנצ'ה על הליווי בכינור ולפרופסור בוגדאן ליפסין על נגינתו באורגה נמסר מטעם הנהלת המתחם. הרגע המיוחד של היום היה המעבר של התלמידים מתחת לגשר של פרחים, סמל להצלחה וליופי של התחלת השנה. השנה אנו שואפים לטפח מצוינות אקדמית, לעורר סקרנות אינטלקטואלית ולפתח מיומנויות חיוביות לעתיד. ‫הוסיף המקור המצוטט.